יו יו ג'יז, מה קורה? בסדר, מה קורה? הם סוחבים. אז מה ככה וזה? וואלה, ברוך השם. וכאלה. נו אני מה? רוצה לשאול שאלה. מישהו יצטרך לשאול שאלה, כן. כן. אם תוכל בשיעורי בית, בשאלה האחרונה שם, מנהל 8. קצת כאילו, איך... צריך לשתף מסך, כי אין לי מושג מה... על מה מדובר עכשיו. שכולם פה? יכולים לשתף מסך. אין שסי. יש חץ ירוק כזה. הנה. זה שמונה. היא פולינום, נגדיר את המצב הפולינום להיות, אוקיי, בחור קירור מטריצה לחסינה מתקיים שהפולינום האופייני, כשמציבים בו את המטריצה הוא מתאפס. דרך אגב זה נכון תמיד, גם כשהמטריצה לא לחסינה, אבל פה בתרגיל רוצים במקרה יחסית פשוט, הכל יחסי, כן? להוכיח שהפולינום מתאפס כשהמטריצה היא לחסינה. מן הסתם צריך להשתמש בזה שהיא לחסינה, כן? אז... שווה שנייה, אולי, לא יודע כמה יצא לכם לראות או לא לראות מה זה להציב מטריצה בפולינום? אם נגיד סתם, יש לי פולינום, איזה פולינום אתם אוהבים? אם אתם אומרים לי x בריבוע באינפי. נגיד x בריבוע, אני לא חושב כמו בן אדם, x בריבוע ועוד 3x ועוד 2, בסדר? אז כשמציבים בו מטריצה, יש כאילו a בריבוע ועוד 3a, ואז אני לא יכול לשאול בעוד 2, אי אפשר לחבר מטריצה עם מספר. אז על מספר, כאילו, יעני a בחזקת 0, כמו שהם רושמים, חושבים כאילו כעל 1, אז כאילו כעל i, אז פה ועוד 2i. וככה מציבים מטריצה בפולינום. עכשיו רוצים להראות שכשמציבים מטריצה בפולינום האופייני שלה, מקבלים 0. ומן הסתם מסתמכים על זה שהמטריצה היא לחסינה. איך נראה הפולינום האופייני של מטריצה לחסינה? הפולינום האופייני של מטריצה לחסינה, נניח שהמטריצה מגודל n על n, סבבה? אז הפולינום האופייני זה x פחות ערך עצמי 1, x פחות ערך עצמי שני, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו יודעים כמו שגם בהרצאה זה היה יותר בולט מאשר בתרגול הפן התאורטי של המשפט שהוא מתפרש לגורמים ליניאריים. למה זה לא נמחק לי? אני רוצה לעשות...
אחת. אוקיי, הכל נמחק עכשיו, בסדר? שנייה, שופה. איך נראה הפולינום האופייני של מטריצה? אז הגורמים שלו זה הערכים העצמיים. כן, אם למשל יש לי מטריצה שהערכים העצמיים שלה זה 1, 2, 3, כל אחד מופיע פעם אחת, אז הפולינום האופייני זה x פחות 1, x פחות 2, x פחות 3. שוב, אנחנו יודעים שהיא לחסינה, זה אין גורמים מפריקים או איזה שטות כזאת. רגע, המסך שלך הלך, אני צריך לקחת את המסך שלי. אז רגע, זה בסדר. אז עכשיו, באופן כללי, איך נראה הפולינום האופייני של מטריצה? פה זה צבע חום. x פחות הערך העצמי הראשון כפול x פחות הערך העצמי השני. אולי זה אותו ערך עצמי, כן? אני לא נכנס עכשיו לחזקות וריבוי, אין צורך. בכל מקרה יש פה כבר מספיק אותיות ואינדקסים. x פחות n. ככה זה נראה. ואפשר לרשום את זה אם אתם רוצים בתור, כמו שסכום רושמים עם סיגמה, אז את זה אפשר לרשום באמצעות מכפלה, כן? אפשר לרשום את זה עם איזושהי מכפלה. ובצד שני, באופן כללי, אנחנו יודעים שאיך נראה פולינום, איזשהו סכום מהצורה, כשפותחים סוגריים יעני, i רץ מ-0 עד n, ai x בחזקת i. אוקיי, לא, נראה לי כי עדיף עליי, לא משנה, כבר שמתי i. ככה נראה באופן כללי, וככה אם אנחנו רוצים לדבר על מי הגורמים שלו. ככה נראה פולינום אופייני. עד לפה סבבה? סבבה. עכשיו, אנחנו יודעים כשמציבים את המטריצה בתוך זה, אז בעצם מקבלים משהו בסגנון הזה. PA של A שווה לסכום I רץ מ-0 עד N, AI, A בחזקת I. ושוב, כאילו, חזקת 0 היה אני המטריצת היחידה. A לחסינה, זה אמור איכשהו לעזור לנו. אז במקום A אני יודע שאני יכול לרשום בניסוח יפה קיימות, מטריצה... P הפיכה ו-D אלכסונית, יותר מזה, אנחנו יודעים גם מי זה המטריצה D, מי זה P, D זה המטריצה של ה... באלכסון שלה זה ערכים עצמיים, ו-D זה ו-B, P זה וקטורים עצמיים. אני יכול אז לרשום במקום A, P, D, P מינוס 1, בחזקת I. עכשיו מה? ראינו גם את תרגול יום שני. אני מעלה את זה בחזקה, את ה-P, D, P מינוס 1, אז תכלס מי עולה בחזקה? זה רק ה-D שם באמצע. יש לי פה סכום של P, D בחזקת I, P מינוס 1, שנייה אני אעלה את הכל למעלה ואז יהיה יותר פלייס לרשום את זה. אז שוב, ראינו בתרגול יום שני, עקב רצח, שאני מבטא שנייה על האינדקסים, בסדר? אני מעלה בחזקה את ה-P, D, P מינוס 1, תכלס רק ה-D עולה בחזקה, ראינו שמה מדוע. ואם כבר רץ כבר, לא יפחד מסיגמה, כן? סיגמה זה סכום. יש פה בעצם, אני אומר, אם יש סיגמה, אז תרשמו בלי סיגמה וזה פחות, יותר בולט. יש כאן A0, P, D0, P מינוס 1, וכן הלאה. עד AN, P, D בחזקת N, P מינוס 1. וזה אומר שאני יכול להוציא... גורם משותף מצד שמאל את P, מצד ימין את P מינוס 1, ובעצם לקבל משהו בסגנון הזה, P כפול A0, D בחזקת 0, וזה וזה וזה, עד שמגיעים ל-AN, D בחזקת N, כפול P מינוס 1, ועכשיו מה שמופיע לי באמצע זה הפולינום הזה, פשוט שהצבתי בו את D ולא את A. אז יש לי פה בעצם, P כפול הפולינום של A שהצבנו בו את D כפול P מינוס 1, או ככה למטה זה נדחף לי. ואני רוצה להראות שזה 0. זה צריך להראות. סימן שאלה, האם זה שווה 0? והגעתי למסקנה, בואו עכשיו נמחק את זה ונרשום לאן הגענו בשורה התחתונה. מה זה? למה לא רק על D? זה ראינו בתרגול ביום שני, כשאני מעלה בחזקה את ה-P, D, P מינוס 1, בפועל מי שעולה בחזקה זה D. אפשר לעשות קשה לראות, זה בעצם לפתוח סוגריים עכשיו, הדברים מצמצמים. ה-P ו-P מינוס 1 פוגשים אחד את השני וכאילו מצמצמים.
ואז שוב, בשורה התחתונה השנייה אני אמחק, בואו נראה איפה אנחנו עומדים. אני לא רוצה למחוק את השורה העליונה, היא תהיה חשובה לי עוד מעט, אבל תראו את ה... זה פה הרבה מחק כזה. זה כמו למחוק את הלוח, כן? כאילו עושה עם האצבע על המסך, אנחנו מעבירים את המחק כאן. ולא רוצה לעשות כל המחיקה, כאן עושה את הלמעלה שישה. לא משאיר אפילו נקודה. העין הזה עוד בעייתית, יש את הנקודות הקטנות האלה, עד שהאצבע שלי פוגעת בהן. אומר, אז הגענו בשורה התחתונה לסיטואשן הבאה. הפולינום האופייני של A, שהצבנו בו את A, זה P כפול הפולינום האופייני שהצבנו בו את D, כפול P מינוס 1. ואנחנו רוצים להראות שהפולינום האופייני של A מתאפס. אז תכל'ס, מה מספיק להראות? צריך להראות שהפולינום האופייני, כשמציבים בו את D, הוא מתאפס. ולמה שזה יהיה יותר קל מאשר להציב בו סתם את A? כיוון שהמטריצה D היא מטריצה אלכסונית, ואנחנו יודעים די בקלות, איך מכפילים מטריצות אלכסוניות אחת בשנייה. פשוט מכפילים את איברי האלכסון. ואנחנו יודעים גם איך מעלים מטריצה אלכסונית בחזקה. פשוט מעלים בחזקה את איברי האלכסון. ולכן, להציב בתוך הפולינום שלנו את המטריצה D, זה הרבה יותר קל. כי עכשיו, כשאני חושב עליו באופן הבא, תזכרו איך נראית המטריצה D. נכון, המטריצה D, מטריצה אלכסונית שדומה ל-A, אז באלכסון שלה יש את הערכים העצמיים של A, והשאר אפסים. אז כשאני מציב אותה תכלס בפולינום האופייני של A, יש לנו D פחות, שוב, לא למדה 1, אלא למדה 1 כפול I, אי אפשר לעשות פחות מספרים, כל מספר בעצם הופך להיות מספר כפול I, ופה D פחות למדה 2 כפול I, וזה וזה, עד D פחות למדה N כפול I. ועכשיו, כל אחת מהמטריצות פה במכפלה היא קודם כל מטריצה אלכסונית, הדבר הראשון. כי D אלכסונית ו-I אלכסונית. אז הפרש בין שתי אלכסוניות זה גם אלכסונית. אבל דבר שני, כל אחת מהמטריצות האלו יש לה איזה אפס באלכסון. למשל, המטריצה הראשונה פה, גם ב-D וגם בלמדה 1i, האיבר הראשון זה למדה 1. אז למדה 1 פחות למדה 1, הוא עלה כפס. ופה, האיבר השני, גם ב-D וגם ב... גם ב-D וגם בלמדה i, למדה 2 כפול i, סליחה, הוא 0, כי זה למדה 2 פחות למדה 2. באופן כללי, בכל מוכפל פה, יש איבר מסוים באלכסון שמתאפס. המוכפל השלישי זה האיבר השלישי, המוכפל הרביעי זה האיבר הרביעי. שוב, יכול להיות שהמטריצה כל הערכים אותו ערך עצמי, וכל זה אפס ישר. אני מדבר על המקרה הכי גרוע, שהערכים עצמיים כל אחד שונה, קל וחומר שאם הם משווים. ואז מה אני יכול להגיד בשפה קצת אחרת? במטריצה הזאת, האיבר ה-1-1 מתאפס. בוא נסמן את זה ככה. במטריצה הזאת, האיבר ה-2-2 מתאפס. וכן הלאה וכן הלאה, במטריצה הזאת, האיבר האחרון, NN, מתאפס. עכשיו, אלה מכפלות של מטריצות אלכסוניות. ובניגוד למטריצה סתם, זו שורה כפול עמודה אחרי קשתר זורל, כמו שגם אמרנו עכשיו, במטריצות אלכסוניות, המכפלה זה פשוט מכפלת איברי האלכסון. הראשון כפול הראשון, השני כפול השני. אז אם במטריצה הראשונה, האיבר הראשון מתאפס, אפס כפול משהו, גם בתוצאה יוצא אפס באיבר הראשון. ואם במטריצה השנייה, האיבר השני מתאפס, אז גם בתוצאה, אפס כפול משהו, האיבר השני יתאפס. ואם המטריצה השלישית במכפלה, האיבר השלישי מתאפס, אז גם בתוצאה, 0 כפול משהו, האיבר השלישי יתאפס. אבל זו הדרך. ואז התוצאה שלנו היא מטריצה אלכסונית. מכפלה של אלכסוניות. אבל בכל אחד מהאיברים שלה, כל אחד מהאיברים שלה בלי הבית, כל אחד מהאיברים שלה, הוא מכפלה של מספרים שאחד מהם לפחות הוא 0. ואז הוא יוצא 0. ואז סך הכל, השורה התחתונה פה עומד מטריצה שכולה אפסים. מחוץ לאלכסון כי אלה אלכסוניות, באלכסון, כי בכל אחד מהאיברים יש איזשהו מוכפל שהאיבר הזה שלו שווה 0. ושוב, כמו שסימנו את זה, איבר 1-1, 2-2, בהתאם למכפלה ולערך העצמי. אתה יכול רק לחזור על למה D בעצם ב-1-1, 2-2, למה זה דווקא כל אחד ישרים?
עוד פעם, למה זה מה? למה נכון אמרת ש-D, אז נגיד ב-D, D הראשון, אז ה-D, האיבר הראשון שלו שווה לגמא 1, ואז אותו דבר גם 2. כי D היא מטריצה אלכסונית שדומה ל-A. יש להם מטריצה אלכסונית שדומה ל-A, באלכסון שלה יש את הערכים העצמיים של A. ומלכתחילה קראתי להם למדה 1, למדה 2 וזה. אלעד, אני אשמח גם לגבי השורה האחרונה, הפתיחה של הפולינום האופייני שם, עם ה-D מינוס למדה I וכן הלאה, זו הגדרה לפולינום אופייני בגדול? כאילו מאיפה הבאנו את ה... הפולינום האופייני, אני יודע שהשורשים שלו זה הערכים העצמיים. כשהמטריצה היא לחסינה, אני יודע שהוא מתפרק גורמי ליניאריים, ואז השורשים שלו, שערכים עצמיים, נראים ככה. כשהמטריצה לחסינה, הפולינום האופייני צריך להיראות ככה. x פחות ערך עצמי, x פחות ערך עצמי. אוקיי, אני אשמח, אם תוכל גם בכלל להרחיב על המושג שורשים עצמיים, יצא לי, כאילו לא יצא לי, כאילו לא הצלחתי להבין אותו כל כך. לא הבנתי, ערכים עצמיים? השורשים של הפולינום האופייני, מה הכוונה השורשים? שורשים, כמו שאנחנו אומרים בבית ספר, כמו שאמרנו גם באינפי, מה שמאפס את הפולינום, הפתרונות של המשוואה, הפולינום שווה 0. אוקיי, ובעצם זה הגדרה, כאילו מה שאנחנו רואים למטה זה... לפי הגדרה של שורשים, זה מה שקורה בעצם. אז אני אומר עוד פעם, אנחנו יודעים שהערכים העצמיים, שההגדרה שלהם דרך אגב זה לא, זה הגדרה היבשה, זה המספרים שעושים את זה. הערכים העצמיים הם השורשים של הפולינום האופייני. כשהמטריצה היא לחסינה, אנחנו יודעים שבאמת מתפרק לגורמים ליניאריים, יש לו שורשים, ואנחנו יודעים שאלו באמת צריכים להיות הערכים העצמיים. לכן כשמטריצה לחסינה, הפולינום האופייני צריך להיראות כמו שרשמנו אותו בשורה העליונה. ואם הוא נראה ככה, אז כשאני מציב בו את D, אני מקבל מה שאני מקבל בשורה התחתונה. אוקיי, מעולה, תודה. אלעד, פחות הבנתי את שאלה 6ב מהשיעורי בית, אני יכולה להעלות אותה? כן. תודה. רגע. רגע. אני... בסדר, שנייה. בסדר. מטריצות דומות, יש מטריצה הפיכה כך ש-B זה P מינוס 1 AB. ביצוע העתקה הפיכה, שהתמונה של מרחב האפס של A זה מרחב האפס של B. כן? מה זה מרחב האפס? קבוצת כל הוקטורים שאם נכפיל אותה במטריצה, אנחנו מקבלים 0. כן? אז בעצם אנחנו רוצים איזושהי העתקה שלוקחת וקטור שמאפס את המטריצה A ושולחת אותו לוקטור שמאפס את המטריצה B. זה מה שאנחנו רוצים. T ש... כן, צריך להוכיח, כאילו, יש פה שוויון בין קבוצות, כן? ותכלס גם בין מרחבים וקטורים, אז צריך להסביר למה הן שוות זו לזו, הכלה דו-כיוונית או הכלה ושוויון בין ממדים. הלמה החשובה, כמו שאני אוהב לקרוא לזה מהסעיף הקודם. אבל... מבחינת ההגדרה של ההעתקה עצמה, מה אינטואיטיבית אני רוצה שיקרה? אני רוצה ש-T תיקח וקטור V ותשלח אותו ל-W. A כפול V זה 0, כי זה וקטור מ-NA, ואני רוצה שה-W יקיים ש-B כפול W זה 0. כי אני רוצה שהוא יהיה מ-N של B. לא משנה איך ההעתקה נראית, זה מה שאני רוצה שתעשה, שתיקח וקטור שמאפס את A לווקטור שמאפס את B. מן הסתם, העובדה שיש לי קשר בין A לבין B, המטריצה ההפיכה אמורה לעשות את העבודה. מה אני יודע על A ו-B? אני יודע ש-A זה P, B, P מינוס 1. עכשיו להגיד ש-A, V שווה 0, זה כמו להגיד ש-P, B, P מינוס 1, V. שווה 0, ומכיוון שכפל המטריצות הוא קיבוצי, אסוציאטיבי, אני יכול לבחור איזה מכפלה לעשות קודם, זה כמו להגיד P כפול B כפול P מינוס 1 V שווה 0. מחליפו 0 שאותו למעלה.
אנחנו רואים אז מה בעצם הוקטור שאמור לייפס את B. אם V וקטור שמאפס את A, P מינוס 1 כפול V זה וקטור שמאפס את B. שוב, אם V זה וקטור שמאפס את A, זה אם ורק אם, שלום, אז P מינוס 1 כפול V זה וקטור שמאפס את B. עכשיו זה מה שאנחנו רוצים שההעתקה תעשה. לכל וקטור שמאפס את A, תתאים וקטור שמאפס את B. ולכן, מה בעצם ההגדרה שנגדיר? T של V צריכה להיות P מינוס 1 כפול V. זאת ההעתקה המתאימה. עכשיו, צריך להסביר. מסודר. אלעד, פחות. מה זה? פחות הבנתי למה P מינוס 1 V שווה ל-0. זה שווה 0, נכון? כן. אז הוקטור עצמו לא שווה 0. כשאני מכפיל אותו ב-B, אני מקבל 0, נכון? המטריצה P היא כן. הפיכה, אני יכול לצמצם בה את שני האגפים, היא לא שולחת דברים לאפס. אם המטריצה, שוב אני רשום את זה רגע. אם המטריצה A שולחת V לאפס, במקום A אני יכול לרשום P, B, P מינוס 1, V, ששווה לאפס, ועכשיו, זה אם אפשר להוסיף פה עוד שלב אם רוצים, אני כאילו כופל ב-p משני האגפים, היא הפיכה אז אני יכול לצמצם בה, אם ורק אם b כפול p מינוס 1 v שווה 0. כלומר, a v שווה 0, אם ורק אם b כפול p מינוס 1 v שווה 0. בשפה של מרחב ה-0, זה אפשר להגיד עכשיו את הטענה הבאה. הווקטור עצמה V ו-P מינוס 1 V לאו דווקא אפסים, אולי המטריצה A היא אפסים, אני לא יודע. אבל עכשיו בשפה של מרחב 0 אני יכול לרשום V שייך למרחב ה-0 של A, אם ורק אם P מינוס 1 V שייך למרחב ה-0 של B. זה מה שרשום פה. כי שוב, מרחב ה-0 זה שאם אני מכפיל אותו במטריצה אני מקבל 0, אני אעשה פה V נורמלי. זה לפי הגדרה של מרחב 0 ולפי מה שנתון בשאלה ש-A שווה ל-P מינוס 1 וזה. אז זה מה שאני רוצה שיקרה. אני רוצה העתקה T שווקטור מ-NA תשלח ל-NB, שהתמונה תהיה שווה. ויש לי פה אם ורק אם, זה מצוין. לכן ההעתקה שאני בוחר להגדיר היא ההעתקה הבאה, t של v שווה p מינוס 1 כפול v. ועכשיו באמת צריך להסביר מדויק, כשהבנו למה זאת ההעתקה שאמורה לעבוד, שבאמת ההעתקה הזאת את na שולחת ל-nb, שוב צריך להראות פה שוויון בין מרחבים וקטוריים. ושוויון בין מרחבים וקטוריים, אני יכול לעשות או עם מחלה דו-כיוונית, או עם מחלה אחת, ושוויון בין ממדים. מכיוון שסעיף א' נותן לי שוויון בין ממדים, אני מניח שגם פה אני ארצה להשתמש בשוויון בין ממדים. עכשיו, איך אני עושה את זה באופן מסודר? אז קודם כל, החלה אחת ראינו פה. ראינו שאם לוקחים וקטור V ב-NA, אז בהכרח ה-P מינוס 1 V שלו, שייך ל-NB. טוב, זה אם ורק אם תכלס, אבל בסדר, לא נתווכח על זה. תכלס, התמונה שלו, שזה P מינוס 1, כפי שהגדרנו עכשיו, שייכת ל-NB, ולכן זה נותן לי הכלה אחת. זה נותן לי את ההכלה שהתמונה של NA מוכלת ב-NB. כי כל וקטור מהצורה T של V, כשאני לוקח את V מ-NA, באמת נמצא ב-NB. אז ההכלה האחת יש לי. שאלות על מה שאמרתי עד לפה? עכשיו, מכיוון שרנק של A שווה לרנק של B, רנק זה הממד של מרחב העמודות, אנחנו גם יודעים שהממד של מרחב האפס של A שווה לממד של מרחב האפס של B. כי הרי ביחד הם שווים ל-n, רנק a ועוד dim של na שווה ל-n, זה משפט עוד מהקורס הקודם,
משפט הדרגה, נראה לי, ככה לפחות אני קורא לו כשאני מלמד את זה. וככה יש לי את מה שאנחנו רוצים, או כמעט. כן, אם שנייה אני מסדר עכשיו. הגענו למסקנה הבאה. קודם כל, ההעתקה שהגדרנו זה הדבר הזה, וראינו שבאמת אם לוקחים וקטור V ב-NA, אז בהכרח ה-T שלו שייכת ל-NB. שוב, T של V זה האיברים של T של NA, אז באמת אפשר להסיק ש-T של NA מוכל ב-NB. עכשיו אני רוצה גם שוויון בין הממדים. יש לי מזה שרנק של A, אני רושם בקצרה R במקום רנק, רנק של A שווה רנק של B, אני יודע להסיק שגם הממדים של מרחבי ה-0 שווים, זה על סמך משפט הדרגה מהקורס הקודם, שאומר שהממד של מרחב ה-0 ועוד הדרגה שווה ל-n, אז זה ועוד זה שווה ל-n, וזה ועוד זה שווה ל-n, אם שניהם שווים, ובהכרח גם הממדים של מרחבי ה-0 שווים. ועכשיו אחרון חביב, סליחה, לא פלוס, אני רוצה לרשום שווה, נכון? שאני מחק את הפלוס פה, אני בראש משפט הדרגה עם הפלוס, ככה רשמתי. דים של NA שווה לדים של NB. עכשיו, המסמר האחרון בקיר, אני רוצה לדבר על הממד של TNA, ולא על הממד של NA. למה הם שווים? למה הממד של המרחב והממד של T שלו זה אותו ממד, התמונה שלו? אז פה אני נעזר בכך ש-T היא, זה גם כנראה מה שההסבר מאחורי סעיף עליו, וגם שאלו את זה אתמול בקבוצה. מכיוון ש-T היא העתקה ההפיכה, היא כפל מטריצה ההפיכה, היא שומרת על הממד. T הפיכה, וזה גורר שהממד של TNA שווה לממד של NA, נכון לכל מרחב, כן, לא רק ל-NA, אם היא הפיכה. אפשר לשאול שאלה? רגע, שנייה, אני אסיים את המשפט, ואז אני מקבל מה שאני רוצה. הממד של TNA שווה לממד של NB, כי שניהם שווים לממד של NA, ו-TNA מוכל ב-NB, זה לפי מה שעדי קוראת לו הלמה החשובה, אנחנו יודעים שהמרחבים שווים. כן, שאלה. המימד נשמר, כאילו, זה שתהיה הפיכה מזה אנחנו מבינים שהיא חד חד ערכית ועל, וכל פעולה שהיא פחות, שהיא חד חד ערכית ועל, אפשר להגיד עליה שהמימד נשמר ודברים כאלה? כל העתקה חד חד ערכית אפילו, צריך על. כי העתקה חד חד ערכית שולחת קבוצה בתא לקבוצה בתא. אחלה, תודה רבה, ורק לגבי המעבר, שלפני ש-T של A, T של NA מוכל במרחב ה-0 של B. אז אנחנו, פשוט מה שעשית בהתחלה זה, קיבלנו ש-P כפול B כפול P במינוס 1 כפול V שווה ל-0, ואז כפלת את שני האגפים ב-P? אם רוצים להיפטר מ-P אז אפשר, כפלתי ב-P מינוס 1 להיפטר מ-P. אבל שוב, באותו השיקול, כפל במטריצה ההפיכה לא שולח וקטור שונה מ-0 לוקטור שווה ל-0. ולכן, אם אני רואה שהפיכה כפול משהו שווה 0, בהכרח המשהו הזה שווה 0. אפשרות חידוד לא נפל לי. שוב, מה שרשמנו מקודם בגדול היה השוויון הבא. P, B, P מינוס 1, V שווה 0. מכיוון שהמטריצה P היא הפיכה, אני יכול לצמצם בה את שני האגפים. פורמלית זה להכפיל את שני האגפים ב-P מינוס 1, ואז פה הוא נעלם כי זה I ולא אכפת לי, ופה זה הופך להיות פשוט 0, כי מכפיל משהו ב-0. ונשאר עם זה שווה 0. אחלה, תודה רבה. הבריאות. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה, חברים. אלעד, למה תהיה הפיכה? כי הוא מוגדר את ידי כפל במטריצה ההפיכה. ממש הכי קל להגיד מה ההופכית שלה. זה ההעתקה שמכפילה במטריצה P. אם יש לי העתקה לינארית ששווה לה, יש לנו משהו כפל בהפיכה, אז אני יודע שהיא הפיכה. כן, כל העתקה לינארית היא כפל באיזושהי מטריצה. כן, זה נראה לי, כמו שגם אמרתי בתרגול השני, זה נראה לי תכלס המסקנה המרכזית מהקורס הקודם, שהעתקה ומטריצות הן תכלס סוג של היינו הך. אם המטריצה הפיכה, אז העתקה הפיכה. במקביל.
זה שאלות נוספות, חברים. אתה רוצה לשאול שאלה אחרת? אם אף אחד לא רוצה בליניארית, יש מצב לאיזה שאלה מאינפי? אבל שוב, צריך להיות מסך, אני לא... האם זה משאלה כמובן, ספציפית כאילו? עכשיו, עכשיו. אפשר את 7ב מהשיעורי בית, כשאנחנו עוברים לאינפי. הוא גם משתף אינפי, אני חושב. סער, אם יש לך 7ב בליניארית עוד, אז חופשי. שוב, אני צריך לראות את השאלה, אבל... אתה פותח 7ב בלינארית או נעבור? יש לי את זה, אני יכולה לשתף מסך אם בא לכם. טוב, אם את יכולה, כי אני לא רוצה את זה רגע. קח לי שנייה לעלות. A ו-B, כך שקיים D עבורו סכום כל שורה הוא D. T, C, מנצות בלוקים, מוגדרת על ידי, הוכיחו והפריכו, למדה שווה מינוס D, או ערך עצמי של C. אבל בתרגול האחרון אפשר לדבר על זה, שאם סכום השורות הוא זהה במטריצה, אז אני יכול לקחת את סכום השורות כערך עצמי, ואת הוקטור 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 כווקטור עצמי מתאים. פה אבל רוצים לבוא אליי באיזה קטע הפוך, בסדר? פה רוצים לבוא עם מינוס D. מן הסתם, אם אני רוצה לקבל מינוס D, שוב, נתחיל את זה, נתחיל את המשפט הזה ככה. כמו שאמרנו בתרגול יום שני, אם אני רוצה את D בתור ערך עצמי, אני לוקח את הוקטור העצמי, כולו אחדים. מן הסתם, אם אני ארצה שהערך עצמי יהיה מינוס D, מי אמור להיות הוקטור העצמי עכשיו? ושיצא לי, שהשוויון ימשיך להתקיים, כולו מינוס אחדים. יהיה לי מינוס כפול מינוס, ואותו דבר כמו d כפול 1, 1, 1, או מינוס d כפול מינוס 1, מינוס 1, מינוס 1. שניהם אותו דבר. השוויון ימשיך להתקיים. אבל מה? המטריצה שלי פה היא מטריצה של בלוקים. כן, היא לא רק a או רק b, אלא משהו קצת יותר עקום. אז השאלה היא, איך אנחנו יכולים לרשום, האם זה יסתדר פה ש... אני אגיד לא, אם זה בלוקים אז זה לא עובד. אז כן, תמיד... צריך לנסות. ואם זה מפריך מצוין, אם זה מוכיח, אם זה לא מפריך פחות, זה נותן לנו כיוון טוב להוכחה. כמו תמיד, הזכרתי את זה גם בתרגולים, כן, זה צריך לגבי סמסטר השני שלכם, צריך לדעת לקרוא את הדברים האלה. המטריצה, דוגמאות נגדיות צריכות להיות כמה שיותר פשוטות. זה לא מטריצה 10 על 10, זה לא הרעיון. מטריצה 2 על 2, ואז כאילו מטריצה C תהיה מטריצה 4 על 4. בואו ניקח את זה שתי מטריצות שיש להן אותו סכום של שורה. אני יודע מה, שנייה אני מקשקש על המסך. נניח שהמטריצה A זה, לא יודע, 1, 2, 2, 1, בסדר? שהסכום של השורה שלהם זה 3, וגם B צריכה להיות ככה, אז נניח ש-B זה 3, 0, ומינוס 1, 4, בסדר? סתם אני אומר. ככה סכום כל שורה על 3, מגניב, ואז המטריצה C יוצאת המטריצה הבאה, יש לה פה בלוק אחד של 0, לידו המטריצה A, לידו
סליחה, מטריצה B למטה, 3, 0, מינוס 1, 4 בדוגמה שלי, ושוב פעם בלוק של 0 פה. עכשיו, השאלה היא כזאת, אנחנו יודעים מה, אם זה באמת עובד, אם זה אכן ערך עצמי, אנחנו יודעים מה אמור להיות הוקטור העצמי. אחדים ומינוס אחדים, אולי רק מינוס אחד, אולי רק אחד, כי איכשהו הסדר פה אולי משנה. עוד יש מטריצות, מזיזים את הדברים, דברים יכולים להשתבש. אז השאלה שלי היא כזאת, בואו ננסה להכפיל את המטריצה הזאת בווקטור שכולו אחדים. האם נקבל כפולה של הווקטור הזה? אם אני עושה את זה נכון בראש, תראו שאני לא ממציא. יוצא לי פה 0... יוצא לי פה הכל 3. זה לא כל כך חידוש גדול. זה כבר אמרנו בתרגול, אם אני לוקח את הוקטור 1, אם סכום השורות שווה והוקטור הוא 1, 1, 1, 1, אז הערך העצמי זה סכום השורות כפול הוקטור, כן? השאלה המעניינת פה יותר זה לגבי מינוס. איזה וקטור x, y, z, w אני יכול לכפול במטריצה הזאת ולקבל אותו כפול מינוס 3? או שאין כזה. זו דוגמה נגדית. אבל אני אומר עוד פעם, צריך להיות קצת יותר חכמים מלרשום, אפשר עכשיו לרשום x, y, z, w, ודרך אגב ראש בקיר למציאת דוגמאות נגדיות זה מצוין, כמו שעושים בתרגול האחרון, לכפו מטריצות לחסינות שהמכפלה שלהם לא לחסינה, או משהו כזה, יאללה, רושם מטריצה a, b, c, d, כמו שעשינו. אין בזה שום בושה, פה ה-d זה מינוס 3. ואפשר שנייה לכפו את הדברים ולראות האם יש וקטור x, y, z, w שעושה את זה. אוקיי? Okay. אבל אני יודע להגיד משהו קצת אחר, אינטואיטיבי, אפשר, תפתחו, תראו מה יוצא או לא יוצא. אני רוצה להגיד שאנחנו יודעים מה אמור להתאים, מה אמור להתאים לערך עצמי d ומה אמור להתאים לערך עצמי מינוס d. זה 1 ומינוס 1. בגלל שהמטריצה שלנו היא מטריצת בלוקים פה, יש איזשהו היגיון בלומר שהווקטור מחולק לאחדות ולמינוס אחדות. עוד פעם, זה פיצוץ פיצוצים. לרשום שנייה מה המשוואה, זה נראה טרחה, אבל זה לא טרחה. כי רוב האיברים פה אפסים, כן? אז למרות שזה 4 משוואות, זה די משוואות יחסית פשוטות, אפשר לראות יחסית בקלות מה אמור להיות הווקטור שמקיים את זה, כן? ואם באמת בודקים את זה, תראו שאני לא משקר כשאני רושם, אז וקטור מתאים זה וקטור שיש לו, אני רוצה שזה יהיה מינוס 3 כפול הווקטור, אז אני רוצה שזה יהיה מינוס 1, לא, שנייה אני חושב על זה רגע. אני ארשום את ה-x, y, z כמו שעשינו ונראה מה אני רוצה שנייה. אבל לא פעם, ראש בקיר זה ראש בקיר. לא צריך להתבייש בזה. יש לי פה 4 משוואות. המשוואה זה z ועוד 2w שווה 3, מינוס 3x. והמשוואה השנייה זה 2z ועוד w שווה מינוס 3y. המשוואה השלישית 3x. שווה מינוס 3z, מכפיל שוב שורה במנה, שורה בעמודה, מטריצה בווקטור, והמשוואה הרביעית, מינוס x ועוד 4y. שווה מינוס 3w. ופה להתחיל לסדר את הדברים, למשל אני יודע ש-x שווה מינוס z, אז אני יכול גם להציב את זה פה אם אני רוצה, ולקבל ש-z ועוד 2w. שווה 3z, אז זה אומר ש-z שווה, w שווה z, ואחרון חביב זה המשוואה של y, שוב נעשה את זה פה חיצים וזה, תפתרו בדף שנייה, תראו שזה מסתדר. אם אני יודע ש-x זה מינוס z, אני יודע ש-w זה z, אז רשום לי 2z ועוד z שווה מינוס 3y, יעני, z שווה מינוס y, ואז זהו y שווה מינוס z, יש את כולם כביטוי של z אם אתם רוצים, z הוא החופשי פה. ככה פה בחרתי להציג את הדברים. וזה גם מקיים את המשוואה האחרונה, אז זה באמת הופך להיות וקטור עצמי. איך נראה אז וקטור עצמי פה? x ו-y זה מינוס z,
ושני האחרים זה Z. W שווה Z וZ בחופשי, כמשל, מינוס 1, מינוס 1, 1 ו-1. זה לכאורה הוקטור העצמי במקרה הזה. השאלה היא, האם זה וקטור עצמי גם בשאר המקרים? האם הוקטור שלנו, באופן כללי וקטור שחציו אחדות וחציו מינוס אחדות, או להפך, לא כזה משנה, כי זה וקטור עצמי, אני יכול לקרוא את זה להיות מינוס אחד באותה המידה? האם הוקטור הזה הוא תמיד וקטור עצמי של מטריצה כזאת? שוב, אינטואיטיבית, יש בזה מין ההיגיון. בשביל ערך עצמי d, אני צריך 1, בשביל מינוס d, צריך מינוס 1, לא שמטריצות פה הפוכות, זה לא מטריצה אחת אלא בלוקים, פה זה בצד ימין, פה זה בצד שמאל, אנחנו יודעים ששינויים כאלה יכולים לשנות את מה שאנחנו רוצים, אז השאלה האם זה נכון תמיד. יש לי פה איזושהי השערה, לא, פה לא הפרחנו, כן, מינוס 3 הוא באמת ערך עצמי של המטריצה, שסכום כל השורות שלה הוא 3, עם הוקטור העצמי שחציו 1 וחציו מינוס 1, או להפך, לא משנה איזה זה בוחר. עכשיו אני רוצה לשער, בואו ננסות להוכיח, אם לא, אם תקע פשוט ננסה להפריך יותר טוב, שזה נכון תמיד. כלומר, בטענה הכללית, יש לי מטריצת בלוקים כזאת, 0, מטריצה A, מטריצה B, 0, סכום השורות בכולן הוא D, אז מינוס D הוא ערך עצמי, עם וקטור עצמי שחציו 1 וחציו מינוס 1. לפני שאני אנסה להוכיח את הטענה הכללית, שאלות על מה שרשמתי פה, על איך הגעתי למה שאני רוצה לנסות לעשות? בוא שנייה נמחק את זה. אז שאלה השאלה אם זה נכון תמיד. בסדר? האם אתה לוקח מטריצה C כפול וקטור שחציו 1 עם וחציו מינוס 1 עם, או שוב להפך? כי זה קודם כלים ליניארית, זה בסדר? האם זה שווה למינוס B כפול 1 עם ואז מינוס 1 עם? האם זה תמיד עובד? עכשיו פה, לא נעים, לא נורא, אבל אפשר לשאול את זה כאילו קצת ראש בקיר, כן, לראות איך אנחנו מכפילים את זה, ואנחנו רוצים לשבת על העובדה שמדובר בסכום של כל שורה נותן לי את אותו דבר. אז כנראה ששווה להסתכל על זה בהסתכלות של כפל עמודה. כן, יש פה סימן שאלה, זה האם? יש לי פה מטריצה כפול עמודה, אני יודע לתאר אותה לפי כפל עמודה מהקורס הקודם. איך עושים את זה בכפל עמודה? זה מינוס אחד שם, הזוועתון הזה באמצע. הרבה אחדים ואז הרבה מינוס אחדים. אז איך נראה כפל עמודה, איך מכפילים מטריצה בעמודה, אתם זוכרים? לא, לא חייבים. אם אני מכפיל מטריצה בעמודה, אז יש לי פה את האיבר הראשון מהעמודה כפול העמודה הראשונה, ועוד האיבר השני מהעמודה כפול העמודה השנייה, וכן הלאה. אני ארשום את זה יותר צמוד. כפל עמודה, 1 כפול העמודה הראשונה, ועוד 1 כפול העמודה השנייה, וזה מגיע לעמודה ה-N, שזה כאילו האמצע, יש לי שתי N עמודות פה, אז היא עדיין כפול 1, כי N האיברים הראשונים בוקטור הם 1, אבל אז זה כפול מינוס 1. כי האיברים הם מינוס 1 מפה והלאה. העמודה ה-N ועוד 1, העמודה ה-N ועוד 2, וזה וזה. כשמגיעים לעמודה האחרונה, N מוכפלות במינוס 1. אז איך בעצם נראית המכפלה הזאת? מה קורה? אז יש פה חיבור של עמודות, מטריצה כפול עמודה, יוצא עמודה. אבל איך נראית העמודה הזאת? מה החיבור של האיברים בה? באיבר הראשון יש לי 1 כפול האיבר הראשון של C, ויש לי 1 כפול האיבר השני של C, שזה C 1, 2, זה עמודה שנייה, וזה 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 וזה. ויש לי פה גם עם האיבר השני אותו דבר, C2-1 וכן הלאה, מחבר את העמודות. עכשיו, מה קורה כשמחברים את העמודות האלו? תזכרו מי האיברים של המטריצה C. אפסים והאיברים של A,
האיברים של B ואפסים, תלוי באיזה שורה אתה מסתכל. בין השורות הראשונות אני מחבר אפסים ואז את האיברים של A. בין השורות התחתונות אני מחבר את האיברים של B ואז אפסים. אי לכך ובהתאם, בין השורות הראשונות יש לי 1 כפול 0, 1 כפול 0, 1 כפול 0, ומינוס 1 כפול האיברים של המטריצה A. לעומת זאת, בשורות התחתונות, שזה קודם כל האיברים הם B ואז 0, אז האחדים הם אלה שמוכפלים באיברים של B, והמינוס אחדים מוכפלים באפסים. שוב, אם זה 1 כפול האיבר הראשון, 1 כפול האיבר הראשון עד לאמצע, ואז החל מהאמצע זה מינוס 1 כפול האיבר, מינוס 1 כפול האיבר, מינוס 1 כפול האיבר, בשורות הראשונות, שיש לי קודם כל 0 ואז A, האחדים מוכפלים ב-0, ואז המינוס 1 עם באיברים של A, בשורות התחתונות, האחדים מוכפלים באיברים של B, והמינוס 1 עם שבאים בשלב השני, מוכפלים באיברים שהם שווים ל-0. כך שמה נוצר לי בעצם, בתוך המטריצה שתיארתי פה, אם אני שנייה לא רושם את האפסים, אלא רושם רק את האיברים שלא מתאפסים, אז בין השורות הראשונות, אין המחוברים של ה-1 מתאפסים, כי זה כפול 0, והמחוברים האחרים, שזה של A, מוכפלים במינוס 1. אז יש לי פה בעצם מינוס 1 כפול סכום האיברים של A, שזה D. יש לי פה מינוס 1 כפול D וכן הלאה. ומה קורה בשורות התחתונות? האחדים הם אלה שמוכפלים באיברים של B, והמינוס 1 הם מתאפסים, כי הם מוכפלים ב-0 מפה. אז אם אני רושם את מי שלא מתאפס, יש לי 1 כפול סכום השורות של B, זה פשוט D. כמובן שכדאי לרשום את זה ביתר פירוט, לרשום תכלס מי מתאפס, מי לא מתאפס, אני אעשה פה איזה מחל אחד גדול. אם אני לוקח את המטריצה הזאת, 0, A, B, 0, ומכפיל אותה בוקטור שחציו 1 עם וחציו מינוס 1 עם, אז איזה עמודה אני תכלס מקבל? אז אמרנו 1 כפול 0, שנייה שתשאול פה בן אדם רגע, 1 כפול 0 ועוד ועוד ועוד, ככה 1 כפול 0, אני אעשה את זה שנייה אפילו יותר גדול. אחד כפול אפס ועוד אחד כפול אפס ועוד ועוד עד שמגיעים לאחד כפול אפס האחרון, סבבה? ואז אנחנו מתחילים עם ה... זה טיפה יותר צפוף, עם המינוס אחדים. והמינוס אחדים הם מוכפלים באיברים של A, כי עכשיו זה החתיכה של A שפוגשת את החתיכה הזאת. כפל שורה כפול עמודה. אי לכך ובהתאם, אני יכול לרשום פה משהו כמו האיבר הראשון של A, בסדר, ל-A 1-1, מינוס 1 כפול A 1-2 וזה, עד שמגיע ל-A 1-N, לאיבר האחרון בשורה הראשונה. וזה מה שקורה גם בשורה השנייה, יש לי שורת אפסים, N אפסים שפוגשים N אחדות, עוד פעם הדבר הזה מופיע גם בשורה השנייה, 1 כפול 0 וכולי וכולי, עד 1 כפול 0, ואז יש לי את השורה השנייה של A שפוגשת את המינוס 1'ים, ואז כאילו זה מינוס 1 כפול A 2 1 מינוס מינוס מינוס, מינוס 1 כפול A 2N, וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שקורה ב-N השורות הראשונות, כן? פה יש N שורות. האפסים פוגשים את האחדות, השורה של A פוגשת את המינוס אחדים. ואז מה קורה שוב ב-N השורות התחתונות? העסק מתהפך. N האיברים הראשונים, שזה שורות של B, הם אלו שפוגשים בעמודה את האחדים, ו-N האיברים האחרונים בשורות, החצי השני שזה כולו אפסים, הם אלו שפוגשים את המינוס אחדים. ואז תכלס מה שקורה בין השורות התחתונות זה שדווקא האחדים פוגשים את האיברים של B, B1-1 וזה, 1-1 כפול B1N,
במינוס 1 אם פוגשים את ה-0. וככה גם בשורה השנייה, 1 כפול b2 1 וזה וזה, עד b2n, וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה קורה פה בכל שורה תכלס? אם אני שנייה מוותר על האפסים. פה יש לי סכום של שורה, השורה הראשונה ב-a, פשוט עם מינוס. פה יש לי סכום של שורה, השורה השנייה ב-a, פשוט במינוס. כל השורות של a, הסכום שלהם מוכפל במינוס 1, אז הוא במינוס. זה מינוס של d. ב-n השורות התחתונות, n העליונות זה מינוס d, ב-n השורות התחתונות יש לי פה את סכום השורה הראשונה של b, שזה d, סכום השורה השנייה של b, שזה d. ועל זו הדרך, במטריצה וקטור עכשיו, יש לי באמת את מינוס d ב-n החתיכות הראשונות, ואת d, שוב d זה סכום איברי כל שורה, בין אם זה a, בין אם זה b, שם d קצת יותר נורמלי, בשורות התחתונות. וזה באמת בדיוק מינוס d כפול הוקטור הזה. זה מינוס d כפול הוקטור הזה. ואז אני רואה שבאמת מינוס d הוא אכן ערך עצמי, עם הוקטור שחציו אחדות וחציו מינוס אחדות. אתם שומעים אותי? עכשיו שומעים, עכשיו עכשיו כן. שומעים. קרה משהו לאינטרנט, הוא עדיין אומר שאין לי, אתם כן שומעים אותי? כן. אוקיי, זה מוזר. הוא אומר לי, אין לי גישה לאינטרנט, לא יודע מה. באמת שהוא עושה גם בעוד שלשום, הווי-פיי, סליחה שם עם כבל, אם נראה שהוא יסתדר, מקווה שלא צריך טכנאי או משהו. טוב, לא יודע אז איפה זה נקטע, אבל מקווה שלקראת הסוף. אז אני אומר, הבנו שהווקטור העצמי אמור להיות חציו 1 וחציו מינוס 1, או להפך. אחד הרישום, ככה, ראש בקיר, ברמת האיברים, כאילו, מטריצה גדולה, וקטור גדול, כשאני מכפיל אני רואה שורה כפול עמודה, או שזה סכום השורות של A, אבל עם מינוס, או שזה בחצי הראשון של, חצי התחתון של הווקטור, סליחה, סכום השורות של B, אבל בפלוס. וכדי להבין מה הווקטור, כאילו, אז פשוט להציב דוגמה כזאת בהתחלה. כן, זה נזה, אני ניסיתי מלכתחילה רשום מוכיח הפוך, אני ניסיתי להפריך, כן? אבל ראינו שזה דווקא עובד, שדווקא הוקטור, וקיבלנו גם את הוקטור, שחציו אחדות וחציו מינוס אחדים. אז אחרי שקיבלנו אותו, כבר הגיוני במובן מסוים, לנסות להעריך שזה יקרה גם באופן כללי. ואז את זה הוכחנו. בסדר, תודה. יש עוד שאלות על מה שתיארנו פה? אוקיי, זה שאלה 6ב. אני הבאתי תשובה של 1 חלקי 2 שורש x, וראיתי הבוקר בקבוצה שמישהו כתב, וכתבת לו שזה לא יעבוד לגבי 6ב. לא. אז אני אשמח להבין למה ואיך אני מגיע לתשובה הנכונה פה. אז כמו שגם אמרו בקבוצה, למה זה לא יעבוד? כי אם אני רוצה לדבר על הפונקציה fx שווה שורש x, בסדר? שכאילו היא תהיה... קדומה, אז היא לא באמת גזירה באפס, נכון? למה לא? תכלס היא רציפה, כאילו הערך בנקודה שווה לגבול בנקודה. אני מסכים, אבל לא גזירה.
הנגזרת בנקודה אני לא יכול להציב 0. אנחנו רוצים שהיא תהיה גזירה כדי שהיא תהיה הקדומה של פונקציה זו שתיארנו פה. אז עכשיו, דוגמה שגם אמרנו בהרצאה, אם אני לא טועה זה היה בהרצאה מספר 6, שם לקראת הסוף, היא דוגמה קצת יותר מתחכמת אבל שעושה את העבודה, לקחת איזושהי פונקציה מפוצלת בתור ה-f הגדול. נגיד x בריבוע כפול סינוס של 1 חלקי x בריבוע או משהו כזה, כש-x שונה מ-0 ו-0 אחרת. אפשר להראות לפי ה... לא משנה איזה קטע לוקחים, בסדר? שהיא גזירה תמיד. גם ב-0, לפי ההגדרה, מקבלים שהנגזרת היא 0. אבל למה היא יוצאת f קטן? ב-0 היא 0, סבבה. אבל אם אני גוזר את זה בשאר הנקודות, ושאר הנקודות זה לא מפוצל, אני גוזר את זה לפי הכללים, אז יש לי פה נגזרת של מכפלה. הביטוי הראשון זה 2x כפול סינוס 1 חלקי x בריבוע, שזה סבבה. הביטוי השני זה x בריבוע כפול הנגזרת של סינוס, שזה קוסינוס כפול הנגזרת הפנימית. והנגזרת הפנימית של 1 חלקי x בריבוע זה מינוס 2 חלקי x בשלישית. זה קצת מצטמצם עם ה-x בריבוע שמוכפל פה, אבל לא עד הסוף. נשאר עוד x במכנה. ואז כשיש x במכנה זה לא חסום. ואם היא לא חסומה היא לא אינטגרבילית. למרות שהיא כן נגזרת של מישהו, יש לה קדומה. אוקיי, מעולה, תודה. אשמח גם לגעת באיזה נקודה לתרגיל 7. לא, לא צריך. לא צריך. אוקיי, אחלה, תודה רבה. בכיף. אני לא יודע אם אנחנו רבים, שאתה יכול להיות איזה אינטואיציה כיוון איך אני כאילו מוצא את הפונקציות? בוא נגיד פה. בתרגיל 6? כן. אז שוב, בהרצאה 6 שם בסוף, ואין לנו דוגמאות מפורשות לזה. בסדר? אז שווה אולי להסתכל שם. עוד שאלות למישהו? לפי ליניאר, הצטברות, לא יודע, משהו. מתמטיקה שאתם עושים? איך היה לכם השבוע? יכול לעשות חדרה בקטנה למשתנים אלגבריים וגיאומטריים? כאילו, את הרעיון. מה הכוונה? מה, כאילו, אני בהרצאה לא כזה הבנתי כל כך מה זה אומר כל דבר. מה זה משתנה גיאומטרי? בהסתברות כאילו? לא גיאומטרי, אז מה יש... משתנה מקרי גיאומטרי? לא, גברתי את זה בהסתברות באלגברה לינארית שיש... ריבוי. ריבוי אלגברי, ריבוי גיאומטרי. כן. אז אני חושב שכדאי להסתכל על באמת, פחות בשלב הזה, אולי גם אחר כך, על איך שאמרתי דברים בתרגול. הריבוע אלגברי הוא לא, אין לו שום הפתעות, הוא לא קשה למצוא אותו, יש לי פולינום. אז המעלה ב... זה גם מה שחשבנו שם, כן? המעלה בפולינום זה הריבוי הגיאומטרי, אם כאילו יש לי פולינום. PAX, אלגברי, סליחה. אתה יודע, X פחות 2 בשלישית, X פחות 1 בריבוע. אז 3 זה הריבוי האלגברי של 2, ו-2 זה הריבוי האלגברי של 1. זה המחזקה. הריבוע הגיאומטרי יותר טריקי, אחת ההגדרה היבשה שלו. אני אמרתי שהריבוע הגיאומטרי זה זה. אני, בשביל למצוא וקטורים עצמיים, צריך לפתור את המשוואה הזאת, שגם שמנו להדגים כמה פעמים בתרגול. הריבוי הגיאומטרי זה כמה משתנים חופשיים יש במשוואה הזאת. במערכת, יש פה כמה משוואות. יש 1, 2, 20, זה הריבוי הגיאומטרי. בכל מקרה אני מוצא וקטור עצמי תוך כדי פתרון המערכת, ואז אני רואה כמה משתנים חופשיים יש, אז זה הריבוי הגיאומטרי. ואז אם הם שווים, אז היא לחסינה, וכל הדברים שמסתעפים. וברת ההגדרה, לא צריך ללכת לאיבוד, האלגברי זה נטו החזקה או פולינום. והגיאומטרי זה מספר המשתנים החופשיים במערכת הזאת. בכל מקרה פותרים אותה, כמו שאמרתי, כאילו למצוא וקטורים עצמיים, אז בכל מקרה רואים את המספר הזה, לא זה... זה לא חידה כאילו. רגע, אבל איזה איבר פה יקבל מעריך? כאילו איזה איבר פה יהיה בחזקה? לא, זה בשביל הגיאומטרי. יש לי את הסיפור של האלגברי. האלגברי זה לחשב את הפולינום האופייני.
לעשות ה-x פחות a וזה. וזה פולינום. ואז פה יש לי חזקות של x'ים. שניהם באים כאילו מקום אחר. והקשר ביניהם פשוט שזה נותן לנו, בסוף אם שווים זה נותן לנו מטריצה הפיכה? לחסינה. לחסינה, סליחה, אם לחסינה. לכל ערך עצמי הם שווים, אז התוצאה היא מטריצה לחסינה, כן. אוקיי. תודה. אלעד, יש כאן מישהי שלא עבד לה המיקרופון, שרצתה לשאול למה הפונקציה שהראית מקודם ב-6ב, ואני אזכיר לך אם אתה לא זוכר, הנגזרת, למה היא לא חסומה? למה היא לא חסומה? כי כן. היה שם x במכנה כאילו. אחרי שמצמצמים שם, אם אני לא טועה, הפונקציה הייתה שוב 0 ב-0. החתיכה עם הסינוס שהיא לא רלוונטית, בסדר? כי היא כן חסומה. ואז החתיכה הנוספת הייתה מינוס 2 חלקי x כפול קוסינוס 1 חלקי x בריבוע. יש פה x במכנה, אז הם קרובים ל-0, זה אף לאינסוף או משהו. זה לא חסום. סבבה, תודה. תודה. שאלות נוספות למישהו, חברים? טוב, שמות צריכים תהיו לי בריאים. תהיה הקלטה, אני אשלח אותה, אני פשוט צריך ללכת כמה דברים, מקווה שאני אספיק זה. כמובן, וואטסאפ זה. יום שני יש תרגול והרצאה כרגיל, אז בלי נדר ניפגש. תודה רבה אלעד. יאללה, יא מלך. ביי ביי. תודה רבה.